היום יום שלישי כ"ב באייר, הרביעי במאי למניינם, חדשות סופיה, הכותרות. משרד הבריאות על האסון במירון, בעיה בוויסות הפצועים, מנחתי המסוקים במרכז לא שמישים. אירופה קרובה להיפתח לתיירים. עבאס לליכוד לא אמליץ מראש על אף אחד, בתום הסבב נלך עם מי שיהיו לו הכי הרבה ממליצים. שני ילדים שנפצעו באסון עדיין מונשמים ומורדמים. Salom lachem! ארבעה ימים אחרי האסון בהילולה במירון שבו נהרגו 45 בני אדם כתוצאה מהדוחק והצפיפות במתחם קבר הרשבי משרד הבריאות ערך תחקיר עם מנהלי בתי החולים לצורך הפקת לקחים מניהול האירוע בישיבה שנערכה הבוקר עם נציגי האגף לשעת חירום עלה כי רוב הנפגעים באסון פונו לבית החולים זיו בצפת ובמשרד הבריאות אמרו שלא בטוח שהיה בכך צורך בישיבה ציינו כי בית החולים לא הוגדר כבית חולים ממיין כלומר שתפקידו העיקרי הוא למיין את הפצועים ו הפינו... שלהם. כמו כן התברר כי מנחתי המסוקים בשיבא באיכילוב ובלינסון לא היו כשירים ועל כן הוחלט לפנות פצועים לירושלים. נציג האגף לשעת חירום הזהיר כי סוגיית המנחתים עלולה להיות בעייתית בזמן מלחמה בתגובה בתי החולים דוחים את הטענות, לדבריהם הטענות על מנחתים לא שמישים שגרמו לפינוי פצועים לירושלים אינן נכונות ומשרד הבריאות אף מודע על כך בשיבא, בית החולים הממשלתי הגדול במדינה הופתעו מכך שלא התבקשו בשעות, בשעות הלילה להיערך לקליטת פצועים מהאסון וזאת בניגוד למבצעים צבאיים ואירועים רבי נפגעים שבמהלכם קולט בית החולים פצועים מאזורים רח... אחרים ברחבי הארץ. סיימנו את השיפוצים במנחת המסוקים לפני חודש ובמשרד הסביר גורם בבית החולים. לדבריו של פרופסור ארנון אפק, המשנה למנכ״ל שיבא, המנחת ערוך לקליטת פצועים. פרופסור אפק הוסיף כי המרכז הרפואי שיבא היה, הינו ויהיה תמיד מוכן לקליטת פצועים לרבות אירועים רבי נפגעים שחווינו לצערנו בלילה שבין חמישי לשישי. המרכז הרפואי שיבא הוא כאן עבור תושבי מדינת ישראל ואתם יכולים להיות שקטים שלעולם ניתן את המענה הרפואי הראוי. בנוסף, נציגי משרד הבריאות טענו כי המנחת בבית החולים בלינסון אינו ערוך לנחיתה בלילה. בבית החולים הכחישו באופן גורף את הטענה ואמרו לבית החולים בלינסון יש אישור עדכני מרשות התעופה האזרחית לשימוש במלחת באופן מלא, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. באשר לבית החולים איכילוב טענו במשרד הבריאות כי מסוקי חיל האוויר אינם נוחתים בו וכי מנחת המסוקים אינו כשיר לכך. המשמעות היא שבאירועים רבי נפגעים, ובמיוחד בעת אירועים בגבול הצפון וגזרת עזה, לא ניתן לפנות פצועים באופן מיידי ומהיר לאחד מבתי החולים הגדולים במדינה, שאחד מתחומי ההתמחות שלו הוא טיפול בפצועים עם פגיעות אורתופדיות, כמו גם פציעות ראש, אלא באמצעות מסוקים של מד"א בלבד. לאור הודעת הנציבות האירופית אתמול לקראת פתיחת גבולותיו של האיחוד האירופי עבור תיירים שבפניהם הדלתות היו סגורות במשך חודשים רבים עולה אופטימיות גדולה לקראת חופשות הקיץ בתוך רשימת המדינות שמהן ניתן יהיה להיכנס לאירופה גורם רשמי באיחוד האירופי אמר לסוכנות הידיעות AP כי אין ספק שישראל תהיה אחת המדינות שמהן יותר לנוסעים להיכנס לאיחוד לאור ידיעה משמחת זו ובאופטימיות זהירה, ריכזנו את המצב הנוכחי והעתידי בשישה יעדים פופולריים ואהובים על הקהל הישראלי באירופה, כדי שתוכלו לעשות ניחוש מושכל לאן כדאי להתחיל לתכנן את חופשת הקיץ שלכם מבלי להתאכזב הפעם ככל הנראה. באיטליה מתנהלת כרגע שיטת הרמזור עם שלושה דרגות שלושה צבעים, אדום, צהוב וירוק, כאשר רומא צבועה בצהוב נכון למועד מהדורה זו. במשך היום העסקים ובהם החנויות, בתי המלון, המסעדות יהיו פתוחים, אך רובם נסגרים בשעה תשע בערב, בשעה עשר בלילה נכנס לתוקפו הסגר המלא עד למחרת בבוקר, ואז אסור להסתובב כלל ברחובות. כללי הריחוק החברתי חלים בכל המקומות וגם חובת עטיית המסכה, גם ברחובות ובשטחים פתוחים. נסיעה בתחבורה ציבורית אפשרית, אך אינה מומלצת, מאחר שמספר הרכבות והאוטובוסים דולל משמעותית וניתן להעלות עליהם מספר מצומצם של נוסעים בכל פעם. על מוניות מורשים לעלות רק שני אנשים, חל איסור על התקהלויות, רק ארבעה אנשים, ומאותה משפחה יכולים להיות יחד לצד שמירת מרחק של כמטר וחצי מאדם לאדם, כך באיטליה. ובצרפת חל סגר מדיני בכל צרפת מהשעה 7 בערב ועד 6 בבוקר. ישנה חובת עטיית מסכה על כולם מגיל 11 ומעלה. החובה חלה בכל המדינה, במקומות סגורים ובתחבורה ציבורית, ובפריז גם ברחובות העיר. אסורה התקהלות מעל שישה אנשים, גם כאן נעשה דילול בכמויות התחבורה הציבורית ובמספר הנוסעים שמורשים לעלות על כל רכבת או אוטובוס. החל מ-31 בינואר יכול להיכנס לצרפת רק מי שנחשב תושב האיחוד האירופי או בעל אישורים מיוחדים ועם בדיקת קורונה שלילית. חוק זה תקף גם כיום. ובגרמניה המצב חמור יותר, ההוראה הכללית לתושבי ברלין לדוגמה, היא לצאת מהבית רק לצרכים הכרחיים כמו עבודה, קניית מזון וספורט יחידני. בנוסף, ישנה המלצה לכל תושבי ברלין להימנע כעת מנסיעות. סגר מלא חל מדי יום, החל מ-10 בלילה ועד 5 לפנות בוקר. ישנו איסור על התקהלויות כמובן, וחלה חובת ריחוק חברתי של מטר וחצי מאדם לאדם, אלא אם כן הוא מאותו הבית. ניתן להתקהל בחוץ עד חמישה אנשים, לא כולל ילדים מתחת לג ספרד הודיעה שתכניס תיירים מארצות הברית, מבריטניה ומכל אירופה המחזיקים בדרכון ירוק. תקנה זו אמורה להיכנס לתוקף ביוני הקרוב, עדיין לא דובר על ישראל בשלב הזה. ובירת הממלכה הבריטית, לונדון, היא העיר היחידה ברשימה שבה כמעט אין סגר בכלל. נכון לעכשיו ישנן הגבלות רק על קיום אירועים גדולים. ב-21 ביוני כל מגבלות הקורונה צפויות להסתיים, כולל חובת עטיית המסכות. כל זאת הודות להצלחת החיסונים במדינה, שבה התחסנו כבר מעל 17 מיליון איש, וגם הודות לציות הציבור להוראות המדינה להישאר בסגר. הקפדה על עטיית מסכות, ריחוק חברתי וכולי. כך נכתב באתר הממשלתי אודות מצב התחלואה וההגבלות בלונדון. מאות פצועים מאסון מירון עדיין מאושפזים בבית החולים בדרגות פציעה שונות. שני ילדים מאושפזים בבית החולים רמב״ם כשמצבם קשה והם מונשמים ומורדמים. הילד זאב מרדכי בן ה-11 הוא אחד מבין מאות שחולצו ממדרון המוות. בעת החילוץ היה הילד ללא דופק וללא נשימה. ירמי מתנדב הצלה נלחם על חייו והציל אותו. דובר בית החולים רמב״ם דוד רוטנר מסר הילד זאב מרדכי שנפצע במירון הגיע אלינו באותו לילה במסוק כשהוא מורדם ו רק בערב שבת הצליחו לזהות אותו. בנס כבר אתמול שוחרר לביתו. יש עוד שני ילדים מהאסון שמאושפזים בבית החולים במצב קשה, מונשמים ומורדמים. רק תפילות. הפלונטר הפוליטי ממשיך ומסתבך. יושב ראש רע"ם, מנסור עבאס, הודיע היום לליכוד כי לא ימליץ מראש על אף מועמד להרכבת הממשלה. הוא הבהיר כי בתום הסבב מפלגתו תלך עם מי שיהיו לו הכי הרבה ממליצים. קודם לכן, בליכוד פעלו להשיג את המלצתו של עבאס על נפתלי בנט כמועמד להרכבת הממשלה. בנט אף היה מעורב בכך, ואם ניסיונות השכנוע היו צולחים, גוש הליכוד והחרדים ימליצו עליו אצל הנשיא. זאת לאחר שהמנדט יפקע מידי ראש הממשלה בנימין נתניהו, הלילה בחצות. הניסיונות לשכנע את עבאס נבעו מכך שהנשיא ראובן ריבלין לא צפוי להעניק את המנדט לבנט, אלא ללפיד. בליכוד סבורים כי אם לבנט יהיו 61 ממליצים או יותר, לא נתניהו דרש מבנט להתחייב להקמת ממשלת ימין כחלק מההמלצה עליו, אך יושב ראש ימינה סירב. ואמר, כי יעדיף ממשלת ימין, אך לא פוסל אפשרות גם של הקמת ממשלה עם יש עתיד, תקווה חדשה, ישראל ביתנו וחלק ממפלגות השמאל. עם זאת, יושב ראש הציונות הדתית בצ... בצלאל סמוטריץ' סירב להצהיר כי ימליץ על בנט בסבב ההתייעצויות אצל הנשיא, גם אם עבאס יצטרף למהלך. נדון בזה כשזה יהיה רלוונטי, אמרו גורמים במפלגה שיהיה לנו ולסיום, תמונה חריגה נצפתה בשבוע שעבר בנוף התל אביבי כאשר גבר צעיר נכנס אל מעלית של מתחם מגורים יוקרתי, לא פחות ולא יותר, עם סוס הדבר התרחש במתחם המגורים TLV שבשכונת הארגזים, ברחוב חורב. מצלמות האבטחה של בניין ורת יעדו את הגבר כשהוא מכניס למעלית הבניין סוס גדול. בדרכו לדירת חברו שבקומה השישית. באתי לבקר חבר, לא חשבתי שזו בעיה להכניס סוס לבניין, אמר הגבר המדובר. תוך שהוא מוסיף כי במקום לא היה שום שילוט שאוסר על הכנסת סוס לבניין. מדוע לא השאיר אותו בחוץ? זה סוס יקר, טען הגבר, היו גונבים לי אותו. תמונות מהאירוע החריג התפרסמו תחילה רק בין דיירי הבניין בקבוצת הוואטסאפ שלהם אחד מהרה כמו פטריות אחר הגשם התמונות התפרסמו גם ברשתות החברתיות והפכו לוויראליות מזל שלא הכניסו לפה ג'ירפות, גורילות ונמרים היינו פותחים פה ספארי אמר אחד הדיירים בציניות הדייר שצפה בנעשה במצלמות האבטחה של הבניין הוא זה שהפיץ את התמונות בוואטסאפ ולמרות שהמשטרה הוזעקה למקום וחקרה את בעל הסוס לא הוגשה כל תלונה נגדו כי הסוס עבר התעללות, אולם בבדיקה שנערכה על ידם נקבע כי אין מדובר בהתעללות לסוס שלום. עד כאן מהדורת החדשות של צופיה. מאחלים לכם חודש טוב ומבורך. נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נשוב ונתראה, אם ירצה השם, מחר.